הרב רונן נויברט, רב הקהילה פה, אוהל הרי ברעננה, הרב חיים רטינג, ראש ישיבת רעננה. היה הרבה שאלות על הנושא של הערב, כשהגדרנו אותו, הגדרנו אותו בסמיצוש וסלפי, ואנשים ישר אמרו לנו, מה הולכים לדבר על צניעות, ואנחנו מבהירים, אנחנו לא מדברים על צניעות, צניעות של בגדים, אנחנו מדברים על צניעות כלכלית. אני אתחיל בסיפור שקרה לא מזמן, באחת מהקהילות בערים פה במרכז, שבשבת, בקידוש בשבת, קידוש נחמד וחביב, לא רק שהיה הרינג ושתייה קלה וביסקוויטים על השולחן, היה גם סושי וקיגלים בכמויות נורא יפות, והמחשבה הראשונה שעולה זה, אוי, איזה כיף, יש גם סושי, זה טעים, יש מלא קיגלים, יש מלא אוכל. המחשבה השנייה אומרת, לא חבל על הכסף, זה המון כסף. והמחשבה השלישית שעולה זה, ואולי זאת הנורמה. ואנחנו בעצם נתחיל עם השאלה, מה הנורמה? האם יש בעצם איזושהי נורמה שבה אנחנו אומרים, כך אנשים צריכים לחיות? טוב, ערב טוב. אני חושב שהשאלה שצריכה להסיק ודאי אותנו בתור רבנים, רבני קהילות, היא לא מה הנורמה כמו למה אנחנו צריכים לחנך ולמה צריכים לשאוף. ואני חושב ששם צריכים לכוון את הדברים. זאת אומרת, אנחנו לא נמצאים היום בדור שאם אנחנו נבוא ונקבע נורמות, בוודאי לא בקהילות, אולי בישיבות, זה עוד עובד, והרב רטיג ראש ישיבה יוכל לספר על איך זה פועל בישיבות, אבל אני יכול להעיד בתור רב קהילה גם כאן וגם תור מי שהכשיר רבני קהילות רבים ברחבי הארץ, זה פשוט לא עובד ככה בקהילות. אנחנו לא במצב שאנחנו יכולים לבוא ולהכתיב לאנשים נורמה, וככה אתם צריכים לנהוג, לא פחות ולא יותר, או זה הגבול. אנחנו נמצאים בדור אחר, שהדרך לבוא ולשפר דברים כאלה זה להציב חזון, להציב מטרה, להציב ערכים, לתת דוגמה אישית, והדבר הזה גורם לאנשים לטפס, ואני תכף, אני אתן מספר דוגמאות, ואני רוצה אולי להתחיל דווקא מרעיון של שני סוגי הנהגה. אנחנו מוצאים במדבר את המריבה ובמקומו נבחר יהושע. אם נזכר שם בדברים של חז"ל, בבחירה של יהושע, אני חושב שזה יכול להסביר גם מה באמת קורה שם. למה משה רבינו איבד את ההנהגה? משה רבינו בא עם תורה מלמעלה, אם הגדרת את זה נורמות, סטנדרטים, תורה מן השמיים, שהוא מביא אותה לעם. אבל יש איזו נקודה מסוימת, שיש דור חדש, ואת הערכים האלה אי אפשר כבר להנחיל יותר מלמעלה למטה, אלא צריך להצמיח אותם דרך האנשים. ומשה רבינו, בנקודה, אם נזכר שם בסיפור של מי מריבה, הוא בא ומכה על הסלע. והקהל הסלע יש בה פעולה סימבולית של להכתיב דברים, להכתיב נורמות, להראות ככה צריך לעשות. במקום לדבר על הסלע, במקום להביא את זה לאנשים בצורה אחרת, שאנשים יכולים לקבל לקלוט, הוא גם מדבר אחרי זה בצורה קשה של מונה המורים. וזו הנקודה שבה הוא מאבד את ההנהגה, כי יש דור חדש, לא, אגב לא כעונש, אלא כחוסר התאמה, ולכן משה רבינו, שהוא יחפש מחליף, הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר, יפקוד השם אלוקי הרוחות איש על העדה. וכשהוא אומר השם אלוקי הרוחות, הוא מסבירים חז"ל, מביא את זה רש"י, מנה עליהם מנהיג שידע ללכת לפי רוחו של כל אחד ואחד. אני חושב שאנחנו צריכים היום להבין את הרוח, וזה התפקיד של מנהיגי קהילות, ללכת לפי רוח של כל אחד ואחד זה לא לזרום לפי הנורמות של כולם, אלא זה להבין איפה אנשים נמצאים ומשם, כמו שאמרתי, לנסות לתת כיוון, לתת דרך, לתת הכוונה ולתת דוגמה אישית. ופה אני רוצה עכשיו לקחת את הקונספט הזה של ההנהגה וליישם אותו לגבי השאלה שלך. כמו שאמרתי, אנחנו לא יכולים להכתיב נורמות וניסיונות של בקהילות לבוא ולהגדיר, צריך להוציא עד כך וכך ומעבר לזה, וכן סושי ולא סושי, זה לא עובד.
מה שאנחנו צריכים לתת זה דוגמה אישית, והדוגמה אישית בחינוך מדבר על א', אירוע ערכי. אני חושב שזה דבר ראשוני ובסיסי, ואני אשמח גם בהמשך לתת דוגמאות של איך גם אפשר ליצור, כלומר, לאתגר את הקהילה, לייצר אירועים משמעותיים, וגם לתת דוגמה אישית בתור רב קהילה. ואני חושב שנקודה שנייה זה נקודה של יחד. בסופו של דבר, המטרה המרכזית כרב קהילה צריכה להיות להביא למצב שכל הקהילה יכולה להיות שותפה. דומני שהדבר, המסר גרוע זה כשיש משפחה שמשקיעה כספים מאוד רבים באירוע פנסי, אבל האירוע הזה סגור, הוא לא פתוח לכל הקהילה. לדוגמה, יכול לקרות מצב שיש אירוע של משפחה מסוימת בקהילה ומכינים שולחנות מפוארים לארוחות המשפחתיות, אבל לא הזמינו את כל הקהילה לקידוש. ואני רואה בדבר הזה טעם לפגם, כי אני חושב שהדבר המרכזי זה לראות איך כולם יכולים להיות כלולים. וברגע שאנחנו מייצרים מצב שכולם יכולים להיות כלולים, האירוע נראה אחרת. ולכן אלה שני הדברים שהייתי שם דגש, זאת אומרת, מה הערכים, לא לשים דגש על השואו, אלא לחנך לאירוע משמעותי, אירוע ששמים בו דגש על ערכים מסוימים, ובית אירוע שכולל את כל הקהילה. אני יכול לתת, אני אתן כבר דוגמה אחת, ואחרי זה אני אתן את ההזדמנות לרטיק, ובהמשך אשמח לתת דוגמאות נוספות. לדוגמה, כשאנחנו ערכנו את בר המצווה של בננו, ובתור רב קהילה אני בוודאי לא יכול להזמין חלק מהקהילה וחלק לא, עשינו דבר שחשבו שזה משימה בלתי אפשרית, הזמנו את כל הקהילה, לא סתם לקידוש, אלא קידוש בישיבה. זה היה האירוע שלנו לבר המצווה, למטה באולם הסמכות. רק להבין, יש פה בשבת קרוב ל-600 איש, וחשבו שמשימה בלתי אפשרית. לקחנו, השאלנו שולחנות מכולם, ובאמת כל הקהילה התגייסה, אנשים בלי שולחנות מתקפלים, עזרו לנו לערוך. היה אירוע מקסים, כולם ישבו ושרו, וכל הקהילה הייתה ביחד, ובעקבות זה ניגשו לה הרבה משפחות ואמרו שהם שינו תוכניות שלהם לבר מצווה ובת מצווה, והם עושים שמחה שכולם יוכלו להיות ביחד. והיו כבר כמה כאלה ויש עוד כמה מתוכננות בשנה הקרובה בעקבות הדוגמה שאנחנו נתנו. אז זה מה שהתכוונתי, לתת דוגמה של איך במקום להשקיע הרבה כסף על משהו פנסי ואז אני לא יכול להזמין את כולם, לעשות משהו שאולי אני משקיע את אותה השקעה, ושוב אני לא אומר לאנשים כמה להשקיע, אבל אני אדבר איתם על ערכים, תזמינו כל הקהילה, שלא יהיה מישהו שבפנים ומישהו שבחוץ. וזה דוגמאות של ערכים שאפשר לדבר עליהם, כלומר לחנך לא מתוך נורמות ולא מתוך הצבת סטנדרטים, אלא מתוך שאיפה לערכים, מתוך דוגמה אישית. אני בהמשך אשמח לתת דוגמאות נוספות. טוב, אז ערב טוב. אני רוצה להגיד לכם שאני קצת... אני רוצה קצת לחלוק על הרב רונן ונקודה מסוימת, או להגיד איזושהי עמדה קצת שונה. אני חושב שצריך בהחלט, אולי לא לדבר ברמת הסושי או הזה, למרות שאני מאוד אוהב סושי, לא לדבר ברמה הזו, אבל לדבר על הנושא של הצניעות ולדבר היטב, ולא לפחד וגם להעמיד סטנדרטים בכלל באופן כללי. זה שכולם ביחד עושים איזשהו אירוע פנסי ויש מישהו שמכיל את זה, אז זה חלק מתרבות. אני אישית, בניגוד, יש שני זרמים בחברה אצלנו, גם מצד הרבנים, אני אישית לא בעד להכיל דברים. אני הרבה פעמים אומר לתלמידים שלי, אני באתי מחברה חילונית, אני לא רוצה להיות חילוני עם כיפה. אני רוצה לבוא עם מערכת ערכים שהיא שונה, לפעמים גם תרבותית, שמסתכלים אחרת, רואים את הדברים אחרת, ובאים עם אמירה אחרת לחברה הישראלית, מתוך הנחה שאם נגיד את זה נכון, גם יקבלו את זה וזה גם יתקל הרבה דברים. אני רואה בעניין הזה בכל התהליכים של, נקרא לזה, החומרנות, הרדיפה אחרי הכסף, ויש לזה הרבה מאוד השלכות, זה לא רק בקהילה הקטנה. אני רואה בכלל בחברה המערבית תהליכים של עיבוד עצמי לדעת. רואים את זה בנושא של הריבוי הטבעי שבארצות אירופה, ובארצות הברית, פלורידה, מקומות נוספים, לא מגיעים ל-2.1 ילדים למשפחה, מגיעים הרבה פחות. ואז חברה שמחלה את עצמה, מתוך הרצון להגשים את עצמך.
זאת אומרת, אם דיברו על סלפי, אז תמיד סלפי הופך בסוף להיות לסלפיש. והדבר הזה הוא ממשיך דרך הרצון של כולם להרוויח כסף, והכל נמצא במרכז סביב הכסף. אני מכיר פה סיפורים, מכיוון שאני מסתובב, על בנות בגיל התיכון, שכדי לקנות מותגים, עובדות קשה מאוד, כי אין להורים שלהם, ברעננה, ועובדות קשה מאוד באחר הצהריים ובערב, כדי שיוכלו לקנות מותגים מול החברות האחרות שלהם. זה תופעות שלא צריכות לקרות, אני חושב שבכלל צניעות תעשה כלכלה בריאה. התהליכים שאנחנו רואים שהם הולכים ומתגברים, ובהחלט בחברה הכללית, אני התוודעתי לדברים האלה לא מזמן, מנות לחתונה ב-700-800 שקל לאנשים, שזה בסכומי עתק, בהחלט דברים שהם לא מתקבלים על הדעת, וצריך לשאוף לאזן בין הדברים, שהאירוע יהיה מכובד, אבל שהוא יהיה זול, שהוא לא יהיה במחויבויות, ואיך שאומרים היום, שכל אחד שהולך לחתונה הוא משלם קנס, וכל ההסתכלויות האלה, לעצור את כל התהליכים האלה. ובתוך, ברמת הקהילה אני לא יכול לדבר כל כך, וכל קהילה יש לה את הצדדים שלה ואת הרגישויות שלה, אבל אני בתור אחד שהוא ראש ישיבה, אני מכוון את התלמידים שלי, ולהסתדר עם מה שיש, לחיות בצניעות, ואחר כך כשיש להם, אז הם תמיד חיים ברמת חיים שהם מסוגלים לעמוד בזה, והם לא עולים מעלה, והם משתדלים לא להוציא כספים מיותרים, לא לחיות בצורה מופגנת. יש לנו בשפות שונות, יש לנו מושגים שונים, באנגלית זה נקרא show off, בערבית זה נקרא שופוני, ברוסית או באוקראינה זה נקרא פוקזוחה. כן, אנשים שעושים הפגנה חוצה ומראים את כל הדברים שיש להם כביכול, והחברה הופכת להיות יותר ויותר נהנתנית. זה מביא לשחיתות חברתית, זה מביא לחוסר צדק חברתי, זה מביא למעמדות שהם לא ראויים, למשל שאנשי הכסף הם אנשים שמשפיעים, אנשי הכסף שמפרקסים אחד את השני. צריך לחזור לפשטות, צריך לחזור לצניעות, לחיים היותר פשוטים, גם לאנשים שיש להם. פעמים רבות אנחנו מוצאים אנשים שיש להם פה ברעננה, ובכל זאת הם לא מפגינים את זה, ובאמת הם נשארים אנשים צנועים ופשוטים, גם בית הכנסת הזה וגם בית הכנסת אחרים, וכך צריך להמשיך. אסור לנו להיסחף. אחד הדברים למשל שכולם לוטשים עיניים זה לעשות אקזיט. אם מישהו עשה אקזיט אז הוא חצי אלוהים. לא. מבחינתי, אדם שהוא בעל מידות גדולות, או אדם שעוזר לאנשים, הוא לא פחות חשוב. אדם שהוא פרופסור לספרות, הוא לא פחות חשוב. אדם שהוא איש רוח, הוא לא פחות חשוב מזה שיש לו הרבה כסף ויכול לקנות את החברים שלו. מצד שני, ואני מוכרח להגיד, הדברים הם מורכבים, כי יש לנו את העולם הזה שצריך גם ליהנות ממנו. אבל הכל במידה, לא להגיע לנקודה הזאת שבה מתעורר במקום צרכים גופניים, עגל זהב שאנחנו עובדים אותו. זה ההבדל בין ישיבה לקהילה. כשאתה נמצא בישיבה ואתה עכשיו בא לחנך חבר'ה ואתה מקבל חומר, במובן מסוים חומר גולמי, ואתה מנסה לתת לו כיוון ודרך ברורה, אין ספק ש... צריך לחנך אותם על ערכים כאלו. כשאתה נמצא בקהילה, קהילה שכבר חיה ותוססת ונושמת, ואנשים נמצאים במקום מאוד מסוים בחיים, שיטת החינוך היא שיטה אחרת. שיטת החינוך היא נובעת, כמו שאמרתי לפני כן, על ידי דוגמה אישית, על ידי דיבור על ערכים, דיבור על משמעות, וכך אפשר להכווין ולהצמיח את הקהילה. וזה פשוט פלטפורמות שונות של עבודה, ולכן אני חושב שהמחלוקת בינינו היא לא במהות, אלא בטקטיקה. זה נכון במידה מסוימת. מדוע? כי א', בישיבה, הלוואי שהיו שומעים לנו כל מה שאנחנו אומרים. זה לא קורה. זה לא קרה בישיבות, וכנראה כבר מפני 200 שנה, וזה לא קורה היום.
יש יותר הקשבה, יש פחות דעתנות, אולי יש גם פחות כסף, אז זה מבחינה הזאת. אבל בהחלט אני חושב שאנשים צריכים לדעת את זה בצורה ברורה, בסך הכל, לאן אנחנו חותרים ולאן אנחנו רוצים להגיע, גם בקהילות. ולפעמים אנחנו, הרבנים צריכים להיזהר מלהיות יותר מדי נחמדים לקהילה ולזרום איתה, וגם אני, הרבה פעמים בא אליי איזה מישהו ומרצה את דעתו, אני אתחיל להתווכח איתו, אומר לו אתה צודק, ובא אחר ומרצה את דעתו ההפך, אני אגיד לו גם אתה צודק, בסוף אשתי תשאל מה זה, אז אני אגיד לה גם מה צודקת. אז כן, אז כל הדברים הם בסופו של דבר צריך לעצור את הסחף הזה, זה סחף מאוד מאוד מסוכן לחברה הישראלית וצריך לדבר עליו, כי הרבה פעמים יש לנו נטייה להיות ביחד, להשתלב, לקבל את הערכים, להכיל אותם. אני לא חושב שכל דבר צריך להכיל אותם, להכיל. אני חושב שעוד נקודה אחת, וזה שאני יליד קריית שמונה, ואני ראיתי ילדים רעבים, חברים שהיו באים אליי הביתה, והייתי נותן להם לאכול, וממש שלא ראו בשר, לא אכלו בשר ודברים כאלה, וגם היום יש דברים מעין אלה, ולפעמים יש לי תחושה שאנשים, חלק מהאנשים פה בקהילות במרכז הארץ, לא מכירים את הדבר הזה. וכדאי ללכת ולראות, להסתכל, לראות מקררים ריקים אצל אנשים, לראות, לקבל קצת פרופורציות על החיים. יש שני מקומות שאני הולך לקבל פרופורציות על החיים. אחד, כשאני מגיע לבית החולים, אני מקבל פרופורציות על החיים, ושתיים, כשאני מגיע לאנשים עניים, אני גם מקבל פרופורציות על החיים. ולא שאצלנו, לא שאנחנו משופעים בכסף, אבל זה שונה לחלוטין. אתה רואה את הסבל, את הצרה העמוקה של האנשים האלה, אז אתה מבין, א', להעריך את מה שיש לך, וב', גם מה באמת חשוב בחיים. שאלה כזאת היא, אני שנייה זזה מהדיון שלכם, ואני שואלת שאלה שהיא שאלה של בני אדם. בעצם אם למישהו יש כסף, מה אכפת, מה צריך להיות אכפת לקהילה, או למישהו מאיתנו, איך הוא מוציא את כספו, במידה והוא נהנה מזה? זאת אומרת, האם בכלל צריכה להיות השאלה הזאת של להגיד על זה משהו? התשובה היא כן, כן, והשאלה היא איך. זאת אומרת, אין ספק, כמו שכל בכל משאב שיש לכל אחד מאיתנו, זה יכול להיות קריירה, וזה יכול להיות חינוך, וזה יכול להיות כסף וכולי. תפקיד של מחנכים או תפקיד של רבנים זה לנסות לתת כיוון, לתת דרך, לתת כלים של איך להשתמש במשאב הזה בצורה נכונה. עכשיו, גם כסף, ודאי שמי שיש לו כסף, יש לו את כל הרשות להשתמש בו. אבל שוב, השאלה איך משתמשים בזה בצורה נכונה. כמו שאמרתי, אני לא חושב שתפקידו של רב קהילה זה לבוא לכל אחד ולהגיד לו, אתה 50% תשתמש לזה ו-30% לזה ו-20% לזה, אבל כן, לתת כלים, לדבר על ערכים, לדבר על מה חשוב יותר ועל מה חשוב פחות, וכך אפשר לדעת גם על מה, במה משקיעים יותר ובמה משקיעים פחות. אם דיבר קודם הרב רטיג על השואו, אז איך כשאני עושה אירוע, אני פחות משקיע בשואו, הרבה מאוד כסף, אני הרבה יותר משקיע בתוכן, באיך אני מייצר תוכן, תוכן עמוק, תוכן משמעותי, תוכן רוחני, תוכן ערכי, שבו אני משקיע את הזמן וגם את הכסף ואת המשאבים, שזה בסוף הטעם שישאר מהאירוע. כלומר, אני רק שואלת משהו שהוא יותר בסיסי, זאת אומרת, האם בכלל הנושא הזה של להגיד משהו על צניעות כלכלית לבן אדם שיש לו כסף, זה משהו שמותר לנו לעשות, או שסליחה, אני הרווחתי את כספי, אל תגידו לי, תנו לי ליהנות. אז כמו שאמרתי, חובתנו, לא רק תפקידנו, חובתנו לתת לאנשים כיוון, הדרכה, כלים של איך להשתמש נכון במשאבים שלהם. עכשיו, אנחנו לא, לעניותי, אנחנו לא יכולים לבוא ולהגיד לבן אדם, אל תשתמש בזה לזה, כן תשתמש בזה לזה, אנחנו כן יכולים לדבר על ערכים, סדרי עדיפויות, ומתוך זה, האנשים שהם שומעי לקחנו, בתקווה יעשו את ההחלטות הנכונות של איך להשתמש בכספם. אני בכלל, אני חושב שזה אחרת מבחינתי, כי אני לא רב קהילה, ואני חושב שצריך לתת קריאת כיוון. צריך לתת קריאת כיוון לאן החברה הישראלית הולכת. למשל, עכשיו מאוד מוטרדים, אחד הדברים, ואני יכול לתת המון דוגמאות לדבר, אבל
אחת הדוגמאות זה שכל הזמן מדברים על זה שאין צמיחה, כל הזמן רוצים צמיחה. לא, אני רוצה מיתון, אני רוצה קצת מיתון, לא רוצה כל הזמן צמיחה. מי אמר ששוק צריך כל הזמן לגדול, שהמחירים צריכים לעלות, שכל העסק צריך כל הזמן להיות במגמת עלייה? גם מיתון זה יכול לעזור, זה מוריד קצת מחירים, כן, זה נותן פרופורציות לחיים, אפשר לחיות גם כן עם מיתון של כמה שנים. אז יהיו קצת יותר מסכנים, קצת יותר עניים, נעזור להם, נשתדל. זה הכל תלוי החיים. אם אנחנו נחיה בצורה טבעית פשוטה, אז הדברים האלה לא יטרידו אותנו. אם אנחנו נחיה בצורה טבעית פשוטה, אז לא כל הזמן ישכנעו אותנו לקנות דברים. כשאתה נכנס לסופר והמבצעים והדברים שמוכרים לך, כל הזמן מנסים לגרום לך, זה בעיה חינוכית, זה בעיה רוחנית. לכן אני לא, מי שיש לו כסף שיקנה, מישהו רוצה למבורגיני שיקנה. אם זה עושה לו טוב, דירה נעה מרחיבה דעתו של אדם. אבל מצד שני, כל דבר צריך פרופורציות. כל דבר הוא צריך, האם החברה שלנו היא חברה שרודפת אחרי המצרכים? המצרך הוא לא נצרך. המצרכים הם לא באמת נצרכים. אדם ממלא את הבית בדברים, הוא לא צריך את זה שם. אבל משכנעים אותנו שאנחנו צריכים את זה, מוכרים לנו את הדברים בעיניים, מוכרים לנו מותגים, וזה עוד אחד הנושאים, שבכלל מי אמר שצריך דווקא את המותגים האלה, אבל משכנעים אותנו שאם זה יקר זה טוב. ואנחנו נסחפים, ואני חושב שצריך לעצור את הסחף הזה, כי זה סחף לא בריא שמשרת טייקונים, משרת אנשים שרוצים לעשות יותר כסף, וזה לא משרת את האזרח הקטן. אני חוזרת, כשהעלינו את הנושא וששאלנו אנשים מה הם אומרים על הנושא, הרבה דיברו לא רק על תפקידו של הרב, אם בכלל צריך להיות לו תפקיד, אלא גם על התפקיד של הקהילה. ואני חוזרת לדוגמה של הרב רונן לגבי אירועים בקהילה, שבו נחיל את כל הקהילה ונדאג שכל הקהילה תהיה באירוע, אבל איך הרב חיים אמר, זה בסופו של דבר גם כנס. כשאני יוצרת איזשהו אירוע לכל הקהילה, והאירוע שלי הוא אירוע שווה, 700 שקל מנה אמרת? זה, פגשתי, כן. זה גם דורש אחר כך מהאורחים לשלם. ואני יודעת גם, אני יודעת תמיד בפורמים של כיפה, תמיד עולה השאלה, הזמינו אותנו לאירוע, אין לנו כסף. מן הסתם, כשמדובר על אירוע של כל הקהילה, אני יכול לתת אפילו דוגמה פה קונקרטית אצלנו בקהילה. יש מחיר שימוש באולם האירועים לכל שמחה, גם שמחה של חבר קהילה, יש כמובן תעריפים למי שחבר, למי שלא חבר, אבל מי שעושה אירוע לכל הקהילה, מקבל את זה בחינם. זאת אומרת, דברים שאדם מחליט שעושה אירוע לכל הקהילה, קידוש לכל הקהילה, מקבל את זה בחינם, כי זה אמירה, כי זה משהו של כל הקהילה, זה לא משהו נפרד, אבל בדרך כלל, ברוב המקרים, כשאנשים לוקחים בחשבון הזמנה של כל הקהילה, אז גם האירוע היה אירוע פחות גרנדיוזי, בגלל שלוקחים בחשבון את כולם. והיו אצלנו כמה שבאמת עשו דברים כאלה, עשו אירועים הרבה יותר פשוטים, אירועים שהזמינו את כל הקהילה, ואני רואה בזה דבר מקסים, דבר נפלא, דבר שבאמת מחזק, שאין את אלה שנמצאים יותר במרכז ומגיעים לכל שמחה, ואת אלה שמוזמנים פעם בשנה. לאירועים שבהם כולם מוזמנים, כולם מרגישים חופשי להיות מוזמנים, ואני מעדיף אירועים כאלה. בסופו של דבר, כשיש אירועים כאלה, אנשים משקיעים, כלומר, האירועים פחות גרנדיוזיים, אולי אנשים משקיעים את אותו כסף שהם היו משקיעים, אבל מבחינה ערכית, זה אירוע הרבה יותר ערכי, כי אין אנשים בפנים ואין אנשים בחוץ. השאלה רב רונן, אבל זה לא אירועים באולם, אלא אנשים שעושים אירועים באולמות אירועים, מחוץ לבית הכנסת. כל התרבות הזאת ש... מנה ראשונה, מנה שנייה, מנה שלישית, שוקולד נוטף וכל מיני מפלי שוקולד וכל מיני דברים מעין אלה. השאלה איך אנחנו עוצרים את התהליכים האלה, שאולי לא כמו הרב טל בתורת החיים, שגם תלמידים עומדים שם בסכום של 35,000 שקל, משהו כזה לחתונה, אבל איך עוצרים את הדברים האלה שזה לא ילך ויגרום לתחרות בתחומים האלה ובתחומים אחרים, זה יכול להיות בתחומים של בגדים, זה ממשיך בתחומים של בתים, זה ימשיך דרך תחומים של
זה כמעט כל תחום בחיים שיוצר איזשהו תחרות. ואשר אל כן, אני חושב שהנקודה כאן זה לא הסמכות, וזה לא הקניות, הנקודה כאן זה נקודה של חינוך. זה חינוך וחינוך מתמשך, והחינוך מתמשך זה חינוך לחיים של משמעות. ואיך אני בחיים שם את הדגש על דברים של משמעות. נכון, יש מקום, אדם יכול ליהנות, ואדם יכול לצרוך, ואדם יכול לקנות, וכמו שהזכיר הרב רטיג את הנושא של דירנה, והדברים שמרחיבים דעתו של אדם, אדם יכול לחיות ברוחב דעת, אבל שוב, השאלה מה העיקר ומה תפל. וזה לא משהו שבפעם אחת שנוציא איזה מכתב של סטנדרטים, בזה נפתור, זה חינוך. חינוך מתמשך, ושוב, אני בתור רב קהילה מנסה כמעט בכל הזדמנות לדבר על חיים של משמעות ואיך אנחנו לוקחים את כל הדברים ואת העושר שיש לנו ומביאים את זה למקום של משמעות ומה התפקיד שלי ומה השליחות שלי בחיים. ואלה דברים שעליהם אנחנו צריכים לשים דגש כל הזמן, לא פעם בשנה ולא רק בראש השנה ולא רק ביום הכיפורים אלא כל השנה. וזה חינוך, זה נקודה הרבה יותר מקיפה, זה לא נקודה נקודתית של איך אני צורך, ואם אני צורך מותגים, או אם אני משתתף, או אם אני עורך את השמחה בצורה כזאת או אחרת, זה חינוך הרבה יותר מקיף של חיים של משמעות, חיים של שליחות. זה נשמע טוב ויפה, ובאולי בעוד עשור, הלוואי, נייצר איזשהו חינוך וכולנו נהיה מאושרים. אבל בסופו של דבר, מחר בערב או מחרתיים בערב, ולאו דווקא רק בקהילה הזאת, אני מניחה שאתה הולך לאירועים, ואתה הולך לחתונות ובת מצווש, וכל הדברים האלה, וחלקם מאוד יוקרתיים, ובאים אנשים ואומרים, הזמינו אותי, בסדר, אבל אין לי כסף, ומחר הבת שלי או הבן שלי ירצה גם אירוע בדיוק בסדר גודל הזה. דרך אגב, הפריע לי מאוד שכתבתם בת מצווש, כי מה, גם בר מצווש, מה, הבנות פחות מגיע להם אירוע? אולי כי הם לא, כאילו, אם כבר, אז מדברים על אירועים. אצל בנים זה פשוט השבתות חתן. מה? אצל בנים זה פשוט השבתות חתן בבית מלון, שחייבים להזמין לא רק את המשפחה, אלא גם את כל נכון, החברים. אבל לא, אני אומר, כאילו הבת מצווש זה איזשהו צד נהנתני יותר מאשר דברים אחרים, אני לא בטוח. בנות מגיע להם לא פחות מבנים. נקודה ראשונה, אני חושב. אבל מעבר לזה, שבהחלט, אנחנו חווינו את זה כאן, הילדים שלי מאוד נהנו בשבתות חתן במלונות, ואנחנו שבתות בר מצווה, אבל אנחנו לא עשינו שבת בר מצווה במלון. הילדים ידעו שזה לא רלוונטי וזה לא נכון. אני חושב שאפשר למצוא את היחסים בין הדברים, אבל בהחלט צריך להתחיל לדבר על זה בחברה הישראלית, לדבר על הנקודה של הצניעות, להוריד את הרגל מהגז. לא לנסוע כל כך מהר קדימה, לא כל הזמן לחפש את העצמי וכן תרבות הסלפי, שזה גם כן נושא נוסף, ולא לחפש, להיות במקום שבו הכסף הנחשף הוא לא במרכז החיים, והתרבות הצריכה היא לא במרכז החיים. כי יש כבר חלקים גדולים בחברה שזה קורה להם, ומי יותר, מי פחות. וכמו שאנחנו בבית עושים איזשהו זכר לחורבן, אז ככה גם בזה, מי שרוצה לעשות משהו שיוריד קצת ממה שיש לו, כדי שיזכור שהוא עושה משהו צנוע יותר. אבל בהחלט אי אפשר לבטל את ההבדלים בחברה. יש הבדלים בחברה מבחינת היכולות, וזה גם בא לידי ביטוי באירועים, אבל צריך גם לחנך, וזה כאן, שמי שאין לו, אז שישמח במה שיש לו. זה לא נורא. אני רוצה להוסיף, דיברת הרבה על להגיד ולומר, אפשר לדבר עד מחר וזה ייכנס באוזן אחת ויצא מהאוזן השנייה, ואנשים יגידו כן, כן אנחנו מסכימים, אבל שזה יבוא לידי יישום, אנשים ימשיכו בשלהם. וכמו שאמרתי, אני חושב שהתפקיד שלנו זה גם לתת חינוך וגם לתת דוגמה אישית. אני רוצה לספר סיפור מבר מצווה של בנינו שהיה ממש לפני שנה. היה לנו חשוב מאוד לעשות אירוע שכמובן גם מבחינה משפחתית הוא משמעותי, אבל גם מבחינה קהילתית אירוע מכונן. ואני, התוכנית שלי הייתה לנסות לעשות סיום מסכת שבת עם בני. זה היה התכנון שלי, זה כנראה לא בדיוק היה התכנון שלו.
והתחלנו ככה, בהתחלה הוא הגיע, שלימדתי את הדף יומי, הוא הגיע כמעט כל יום, וככה הוא עשה חצי מסכת, אבל אחרי שהתחלנו ללמוד לבד, כמו כל ילד נורמלי, היה לו קשה. בקיצור, הגיע, נשאר חודש וחצי לפני בר המצווה, ואמרתי לו, תשמע, אני מציב לך אופציה, או שנסיים מסכת שבת ואתה חייב לתפוס רצינות, או שניקח מסכת קטנה יותר, מסכת חגיגה שכבר היינו בתחילתה, ונעשה סיום שלה. אז הוא חשב, אמר, אתה יודע מה, בוא נעשה מסכת חגיגה. הלכתי לישון, קמתי בבוקר, אמרתי, זה בלתי אפשרי, הוא יכול הרבה יותר. אמרתי לו, תשמע, אם אתה רוצה לעשות מסכת חגיגה, אין בעיה, אבל דע לך, יש לי נסיעה, אני אמור לרצות בארצות הברית, במשך שבוע בחודש אחרי בר המצווה שלך, ואם אתה תצליח לסיים מסכת שבת, אני לוקח אותך איתי, ניקח אותך לכמה ימים של סקי. ובשנייה אחת, הילד השתנה מקצה לקצה. למדנו כל יום, הוא לא הגיע לבית ספר, כל יום למדנו 8 שעות ביחד, ראו אותנו פה אנשים, בכוונה למדתי איתו בבתי קפה, אנשים ראו אותנו לומדים גמרא ביחד, כל יום בין 5 ל-8 שעות, שעתיים לפני השבת, סיימנו את מסכת שבת, הוא עשה את הסיום כאן בבית הכנסת לפני כולם, נתן דרשה, ואני מה שעשיתי, סיפרתי לקהילה את הסיפור, של מה הייתה ההשקעה שלנו לקראת הבר מצווה, השקענו הרבה כסף, אבל במה השקענו את הכסף לקראת הבר מצווה, בסיום של מסכת שבת. עכשיו, מוצאי שבת, היה לבני אירוע לחברים, אירוע מאוד קטן, אירוע צנוע, כמעט לא רוצים להשקיע הרבה מאוד כספים, הלכנו לאיזה אולם פשוט בנתניה, רק לחברים. ומוצאי שבת הבן שלי ניגש ואומר, אבא, אני רוצה גם לעשות סיום מסכת חגיגה, שנספיק ליום חמישי. היו לנו עוד כ-20 דפים, עשינו את זה בחמישה ימים, כבר היה כמו שומעים בשפונג. ובאירוע שעשינו ביום חמישי עם כל החברים, חברים קצת משפחה, באמת באולם פשוט, היה שם סיום מסכת, הגיע הרב הראשי, נתן דבר תורה וריקודים וכמובן דברים של המשפחה. החברים ניגשו לבן שלי והם אמרו, מזמן לא היינו בבר מצווה כל כך שמחה. וכל החברים ניגשו. והוא בהתחלה מאוד מבואז שלקחנו אותו לאיזה אולם כזה מסכן ופשוט בנתניה, בסוף היה כל כך מאושר. החברים ניגשו ואמרו, אנחנו לא זוכרים כזאת בר מצווה. וגם כמו שאמרתי, הדוגמה שנתנו כאן בקהילה גרמה להרבה אנשים לשנות ואמרו, אנחנו רוצים לעשות כמו שאתם עושים, לא באולם אלא כאן בבית הכנסת. אז אני חושב שאפשר לדבר הרבה מאוד דברים, בסופו של דבר זה הדוגמה האישית. והתפקיד שלנו זה לתת דוגמה של איך עושים אירוע שכן משקיעים בו, אבל זה אירוע משמעותי, אירוע של תוכן, אירוע שבו השור זה לא שפיכת כספים על איזה סרטון מטופש, או כל מיני הופעות של... אלא דברים שיוצרים תוכן, יוצרים משמעות, וזה המקום שלנו שהוא בתור רבנים, לא רק לבוא ולהטיף בשער, אלא לתת דוגמה אישית. אני דווקא רוצה לתת דוגמה על הבר מצוות של הילדים שלי, לחלקם לפחות. כשהגענו לרעננה, פה אני ככה קצת מגלה דברים למי שזה, כשהגענו לרעננה, אז והקמתי את הישיבה, פה, אחד הדברים, פתאום הופיע שר אוצר חשוב מאוד וקיצץ, וזה בנימין נתניהו, והייתה איזושהי בעיה, וכמעט שנתיים חיינו בלי תקציב. אז צריך לקיים את הישיבה, אז לקחתי את כל החסכונות שלי, ולקחתי הלוואות והשקעתי בישיבה. ובאיזשהו שלב כבר נגמר, כבר לא יכולתי לקחת הלוואות ולא כלום, וגם לא היה לי כסף, והיו חייבים לי די הרבה כסף, לא אגיד מי כדי לפגוע, ולא יכולתי לעשות בר מצווה לבן. וכי גם אוכל במקרר לא היה כבר, ולא היה שום דבר. ולא הבטחתי לילדים שלי, הילדים שלי גמרו מסכת לא אחת, 2, 3 לפני, וגם מסכת, וגם שס משניות חלקם, אבל לא הבטחתי להם שום דבר, לא יכולתי להבטיח שום דבר. אז פשוט מאוד לקחנו אולם ביבנה, והכנו את האוכל לבד, ובישלנו הכל בבית ל-300 איש, והכנו את הכל, ו... הבאנו את אהרון רזאל, זה הדבר היחיד ששילמנו שם, ועשינו בר מצווה מדהימה. ויש אנשים בפריפריה בעיקר, אבל גם ברעננה לא מעט, שלא יכולים לעשות בר מצווה, לא מסוגלים
לנסוע לחוץ לארץ, או להוציא את הילדים שלהם לחוץ לארץ, וצריך לדעת את זה, וצריך להכיר את הדברים, והם גם שמחים בחלקם, ולא רע להם, וטוב להם, וצריך שזה ימשיך להיות ככה, וצריך שאנשים ישימו לב שמאלה וימינה, ויהיו רגישים לדברים האלה, כי בסופו של דבר, וכאן אני רוצה לצטט, בגמרא מסכת שבת, כתוב, תנו רבנן, איזהו עשיר, כל שיש לו נחת רוח באושרו, דברי רבי מאיר. זאת אומרת, צריך שיהיה נחת רוח במה שיש לך. איזהו עשיר השמח בחלקו, גם במקום אחר. אדם, מי זה עשיר? מה שיש לו. פעם אני יושב ראש איגוד, ארגון שנקרא זהות, ארגון גדול מאוד שהוא עושה זהות יהודית בכל הארץ, והגיע איזה נציג של תורם שאמר, אני רוצה לתרום לכם סכום גדול מאוד, 10 מיליון שקלים, אבל בתנאי שתשתתפו ב4 מיליון שקלים ותעבירו לקופה משותפת לפרויקט הזה, ותיקחו מכל העמותות, וכולם התלהבו וכולם שמחו, 10 מיליון שקלים, המון כסף. ואז אמרתי להם, אני לא מוכן להעביר שום שקל לאף אחד אחר, אחרת עוד הייתם קוראים עליי בעיתונים או משהו ככה. לא מוכן, כסף שנמצא, אם צריך בשיתוף, הוא ישקיע, אנחנו נשקיע, לא נותנים לאף אחד כלום. אמרו לי, אבל הפרויקט טיפול? אמרתי להם, נכון. אז אמרתי להם, בשבילי 10 מיליון שקלים זה כמו אצלכם 10,000 שקל. אז הם לא מכירים אותי, חשבו רעננה וזה, 10 מיליון שקל זה שום דבר בשבילו, יש דברים כאלה. אמרתי להם, לא, אין לי כסף, אבל אותי הדברים האלה לא מרגשים, כי השאלה מה שמים במרכז החיים, השאלה איך אדם מסתפק במה שיש לו, וטוב לו ושמח, כי יש, ואני פוגש אנשים, לאו דווקא מרעננה, שהם מתייעצים איתי, פונים אליי, ויש להם המון כסף, והחיים שלהם אומללים. ולכן, העניין הזה, הכסף צריך לזוז קצת הצידה. הזזנו את כל הערכים, את כל ערכי הרוח, את הגמרא בחברה שלנו, הזזנו הצידה, ושמנו באמצע את כל תרבות הצריכה. צריך שתרבות הצריכה תירגע קצת, לנסוע יותר לאט, לא לרוץ כל כך. ואם אנחנו נצליח לחנך את הדור שלנו ולא להיסחף אחרי הדברים האלה ולשים לב שאחרים לא ישפיעו עלינו, אז החיים שלנו פה במדינה יראו אחרת. סיפורים מרתקים על הבר מצוות, אבל השאלה היא, מה אתם בעצם אומרים לילדים שהם אומרים, אבל אצל החברים שלי זה ככה? ואני לא אדבר על הילדים שלכם ספציפית, כי הילדים שלכם עשו את הבר מצוות שלהם וזה עבר, אבל אני מדברת על הילדים של הורים שלא נמצאים פה, וששומעים אותנו, ושהילדים שלהם אומרים, אבל החבר שלי עשו ככה, גם אני רוצה ככה. בשביל שהבר מצווה שלך תהיה שמחה, היא לא חייבת להיות ככה, היא צריכה להיות איך שזה מתאים לך, ותאמין לי שזה יכול להיות מאוד שמח. וזה תלוי באיך אתה תיגש לבר מצווה. אני חושב עוד נקודה, שהיום הורים לא שמים קווים אדומים לילדים שלהם. מה שהם רוצים נותנים להם. וזה לא טוב, כי אז הילד לא לומד שיש מגבלות. והוא לא מבין שיש את מגבלות החומר, אולי בדוגמה אני אתן, משפחה מאוד עשירה, לא מרעננה, למרות שראיתי תופעות כאלה גם פה, המשפחה מאוד עשירה, אחד מעשירי הארץ, הילדים שם לפני 30-40 שנה, כדי לקבל דמי כיס, היו צריכים ללכת לעבוד במפעל המשפחתי. כי ההורים אמרו, שצריך שכל אחד יכיר בערך של העבודה, של העמל, שיראה את הדברים מלמטה, ולא רק שיקבל את הדברים בצורה ככה מתנת חינם. ואני חושב שזה נכון שילדים יהיו להם גבולות, שידעו את מקומם ושיסמכו בחלקם. זה באמת נשמע פשוט. אני אומרת לעצמי, כל הורה יכול להתמודד עם הבעיה הזאת. ובעצם הבעיה היא, או שבצל בשאלה, יכול להיות שזה באמת לא בעיה של ההורים, יכול להיות שזה באמת בעיה של הקהילה. ואני אבקש מכם לצאת טיפה החוצה רק מרעננה, ולחשוב על קהילה באופקים, קהילה בפריפריה, לאו דווקא קהילות שנמצאות במרכז הארץ, ואולי זה קצת יותר קל להגיד את הדברים האלה, כי איכשהו אנחנו מסתדרים. אבל בקהילות שבהן המעמדות הם קצת יותר בולטים,
אני לא יודעת אם זה כזה פשוט להגיד לילד, זה בסדר, זה הכי טוב בשבילך. ושוב, אני חוזרת גם לשאלה הראשונה, אולי זה בכלל לא באמת בעיה של ההורים עם הילד, אלא זה בכלל בעיה של הקהילה, ומה שהיא מציגה בפני ההורים והילד. תראה, אני שוב, אני חוזר לסיפור שסיפרתי לפני כן. כשהצבנו בפני בני את העובדה שזה העולם שבו אנחנו הולכים לעשות, היה מאוד מבואס, שמה, החברים שלי עשו פה ושם, אמרנו, תראה שזה יהיה שמח. ולהסביר לו למה, לבנות איתו את זה ביחד. אני חושב שכל מקום, ברור שיש יש פערים ויש הבדלים. השאלה זה איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה, איך, בין אם זה ההורים או המחנכים או רבני קהילות, איך אפשר לעבוד ולעשות את זה בצורה נכונה, ששמים דגש לא על השואו אלא על התוכן. כששמים דגש על התוכן, זה יכול להיות אירוע מקסים, אירוע שנהנים ושמחים, בין אם זה מתבצע בעולם הכי מפואר ובין אם זה בעולם פשוט. אני חושב שכדי שלא ייווצר לחץ חברתי כזה, צריך להוריד את הרמה, להוריד את הסטנדרט. לכולם, ולדבר על זה בצורה ברורה. לכן כשאני אומר לחיות חיים פשוטים יותר, אני מדבר על זה. ואני אומר, וכדי לשתף את כל עם ישראל, לשתף את האנשים שגם לפעמים אין להם, וזה לאו דווקא בסדרות, זה גם ברעננה יש אנשים, יש פה מגוון של אנשים, אני חושב שצריך ליצור מערכת חיים יותר פשוטה, יותר רגועה, פחות נהנתנית, פחות צרכנית, שהסופרים יראו יותר ריקים קצת, שיהיה פחות מוצרים שם. כי זה דברים שמסמאים את העיניים, אבל הם לא נצרכים הרבה פעמים. ואם אנחנו נשכיל כחברה לקבוע סטנדרט כללי, לא ברמה של כן סושי, לא סושי וכל מיני דקדוקי זה, אבל לקבוע רמה נמוכה יותר של חיים, אז לכולם גם יהיה כסף. אתה חושב שאנחנו יכולים לקבוע רמת חיים נמוכה שהיא לכולם? זאת אומרת, גם מרצון, כן. אנשים יכולים להוציא פחות. אני חושב שכל המושג של צדק חברתי הוא חשוב מאוד, אבל הוא מתחיל מהצניעות והפשטות של האנשים בבית שלהם. אני חושב שאם החברה עצמה היא תהיה פחות צרכנית, אז ממילא מדינת ישראל תהיה עשירה יותר כמדינה, יהיו פחות בעיות כלכליות, לא ימתחו את השמיכה מכל הצדדים. אנשים רוצים לגור במקום אחד ולא מסתכלים על מגורים במקום אחר, ושוב, זו אותה תרבות צריכה. כולם רוצים לגור בדיזינגובה, פינת ארלוזורובה, כמאמר הגשש, ולא רוצים לצאת החוצה למקומות אחרים, שאפשר לחיות שם אחרת, אפשר לקנות שם דברים יותר בזול. המחירים בערים, ואני יודע, גם בקריית שמונה, גם בקריות, המחירים מאוד זולים, כל אדם יכול לקנות. ויכול למצוא שם עבודה ולגור שם, לא חייבים שכולם יגורו בשלושה רחובות במדינת ישראל. אבל אחר כך יש מחאת הקוטג' ומחאת הזה, כי הם רוצים קוטג' בדיוק באמצע תל אביב. אין קוטג' באמצע תל אביב. ואנשים צריכים לדעת להסתדר עם הדברים האלה. אם ידעו, החיים יראו אחרת. והנקודה האחרונה, וזו נקודה חשובה, שצריך לעצור כאן את הייתי קורא לזה שיטת השקשוקה, את הטייקונים למיניהם שמשתלטים פה וקובעים מחירים, והכל פה מתוזמן, אין פה מחירים מקריים. המאפיות מעלות את המחירים ביחד, יש להם קרטל, אף אחד לא מדבר על זה. העופות הרבה פעמים גם כן, יש יום בשבוע שלא שוחטים, יש, הדברים האלה מתואמים. צריך את כל הדברים הללו לתקן כדי להוריד את יוקר המחיה ולעזור לאנשים לחיות כאן בצורה הפשוטה. לא בכל הדברים, אבל ברוב הדברים. ואין תחרות במדינת ישראל, ולכן המחירים כל הזמן רצים למעלה, ואנשים לא גרים במקומות אחרים, רוצים דווקא במקומות מסוימים, ממילא גם שם תשים המחירים למעלה. צריך קצת יותר נורמליות צרכנית. הרב רונן, קצת נורמליות צרכנית תעזור לנו?
זה אפשרי? זאת אומרת, הרב חיים מדבר כל הזמן על יוקר מחיה ומחיה ובוא נוריד וניכנס למיתון, זה רק אידיאל או שזה משהו שאפשרי? תראו, יש, אנחנו מדברים פה בשתי רמות, יש פה, דיברנו, הדיון בהתחלה התחיל כדיון חינוכי, וזה עכשיו עבר לדיון בכלל של תפיסת עולם כלכלית, אם זה תפיסת עולם יותר סוציאלית או קפיטליסטית. הדיון הזה הוא דיון אחר, דיון של איך משק צריך להתנהל. אני חושב שאנחנו צריכים להכיר בעובדה שאנחנו חיים בחברה, היום חברה מערבית, חברה שבה יש צריכה, אנחנו, זה לא, זה דברים שבסופו של דבר, מי שבונה, מי שמכתיב את הסטנדרטים האלה, זה לא אנחנו, לא הרבנים, צריך להגיד גם את כוחנו, זה דברים שמגיעים ממקומות של ראשי הכלכלה וראשי המשק. עכשיו, האם אין לנו מקום? יש לנו ודאי אמירות, יש אמירות חברתיות, אמירות של צדק, של שוויון, אמירות נגד דברים שהזכיר קודם הרב רטיג, נגד תופעות של טייקונים, אבל זה רובד אחר. זה רובד שלנו כאנשי רוח, כאנשי השקפה, כאנשי פילוסופיה. זה לא קשור, אני לא רואה את הקשר הישיר של זה כחינוך של קהילה. בחינוך של קהילה אנחנו צריכים לחנך קהילה שחיה בעולם מסוים איך לכלכל את חיה בצורה נכונה יותר, בצורה ערכית יותר. לגבי החברה אנחנו יכולים להגיד את דברנו, ואני חושב שמי שרוצה באמת להשפיע, הוא צריך להגיע למקומות של הפוליטיקה ושל העסקים, ושם הוא יכול לייצר מסגרות של יותר שוויון. יש עכשיו מספר אנשי עסקים שכן מנסים לעשות את זה דרך רשתות כמו קופיקס ואחרות, שמנסים כן לייצר מצב של להוריד את המחירים ולהפוך את זה למשהו שווה לכל נפש, בשביל להילחם בתופעת הטייקונים, ואני רואה בזה בהחלט מגמה מבורכת. אבל כמו שאני אומר, מי שרוצה באמת להשפיע בתחום הזה של איך נראית הכלכלה ואיך נראית החברה, זה לא מספיק באמירות ובהגות, צריך אנשים שיפעלו בזה, שיעבדו בזה בפועל דרך הממשלה, משרד האוצר, משרד הכלכלה והמשק והעסקים. אני דווקא מאמין בכוח של העם. זאת אומרת, ואני כן חושב שיש מקום, לאו דווקא לרבנים, לאנשים או לציבור הדתי-לאומי במיוחד, בנקודה הזאת. אני חושב שמה שהיה הדוגמית שהייתה במחאת הקוטג' בזמנו, אני חושב שהדבר הזה, כן, סוג של מחאה, זה קופיקס, זה סוג של מחאה של קפה במחיר זול ששינה את פני, את פני הקפה במדינת ישראל. אבל באופן כללי, בהחלט, אם תהיה התארגנות גדולה, אין מה לעשות, זה ישנה את כל השיח הציבורי, מחירים ירדו, אנשים ישנו גישה, ודברים השתנו. אני יכול לתת דוגמה, למשל, היו תקופות קצת של מיתון, וחברה מאוד מאוד גדולה של מזון, נחתכו הכנסותיה, והיא מאוד מאוד הייתה מוטרדת. מכיוון שהם בנויים על הגדלת הצריכה כל הזמן, שאתה תקנה יותר ויותר, וכל הזמן יקנו יותר. הם לא בנויים כמו חנות מכולת רגילה שמוכרת בסכום מסוים כל שנה, וזה מה שזה ההכנסה. וברגע שלא יקנו זמן מסוים, אז יהיו כמה אנשים שיזיעו ויתחילו לדאוג למחירים נורמליים כאן. ביקשו ממני לחדד שאלה מסוימת, אני חוזרת לשאלות החינוכיות. על טלפון לילדים, ואני עכשיו לא שואלת רק מה אתם אומרים לילדים שלכם. אני שואלת מה אתם אומרים להורים להגיד לילדים שלהם. כשלכל הילדים יש טלפון, זה בכלל לתת לילד טלפון, ואם לילדים יש את אייפון 6 הכי מתקדם, הכי חדש, איפה צריך לעצור, אם בכלל? ומה ההורים, ואני מתייחסת להורים, בשאלה החינוכית, מה הם צריכים להגיד או איך הם צריכים להגיב? אני אתחיל באיך ההורים צריכים לפעול. אני חושב שמחזה שאנחנו יכולים לראות בהרבה מאוד מקומות, רואים משפחה יושבת במסעדה או נמצאת בטיול או בכל מקום, ובמקום להיות זה עם זה, כל אחד נמצא עם המכשיר שלו, כולל ההורים. הורים חוזרים הביתה. הם מתכתבים בוואטסאפ. בדיוק, מתכתבים בוואטסאפ. ההורים חוזרים הביתה. אם ההורים יכולים קודם כל לשים את הטלפון בצד,
לא לענות לטלפונים, לא לבדוק אימיילים. בזמן שעם הילדים, קודם כל משם זה מתחיל, בדוגמה אישית. עכשיו בוודאי שהורה, וזה דבר, מסר שאני מדבר עליו פעמים רבות, גם בקהילה, בכל מקום. התפקיד שלנו כהורים, כמחנכים, זה להחזיר את התקשורת. יש לנו בעידן שלנו כל כך הרבה תקשורת, ובגלל זה שכחנו באמת איך לתקשר. יש לנו כל כך הרבה פייסבוק, אבל שכחנו באמת איך לדבר פנים אל פנים. ואנחנו, ברוך השם שיש לנו שבת, שזה מאפשר לנו לשים את הכל בצד ל-25 שעות, אבל אני חושב שאנחנו צריכים בכל יום כמה שעות כאלה של שביטה מהמכשירים הללו, וזה חינוך, זה חינוך שלנו, חינוך של ההורים, זה לשים פשוט וטו לילדים, גם ילדים שיש להם פלאפונים או מכשירים, בשעות מסוימות, כשנמצאים עם המשפחה, נמצאים עם החברים, הדברים הללו צריכים להיות מחובים או להיות לגמרי בצד. אז זה קודם כל רמה ראשונה. הרמה שנייה זה רמה של מה הפונקציונליות. יש מכשירים, המכשירים הפשוטים שתפקידם זה קודם כל לדבר וליצור קשר, וביוחד היום שאנשים רוצים, הורים רוצים להסיר דאגה מליבם והם רוצים שהילד יהיה זמין, אני רואה מקום גם לילדים צעירים יותר שיהיה להם פלאפון, אבל ברגע שזה מגיע למצב, זה גם לא דבר שעולה הרבה, יש שם חבילות מאוד זולות, זה יוצא לפעמים יותר זול אפילו מקו של בזק. אבל ברגע שמתחילים לדבר על כל הפונקציונליות וכל האקסטרות והדברים הנוספים, שזה כבר הופך את המכשיר ממכשיר שכל תפקידו ליצור קשר למכשיר שכבר מכניס אותך לעולם אחר ומנתק אותך מן העולם מבחוץ, אז זה מקום שבו זה הופך להיות בעיה. ואני חושב שאנחנו צריכים לשאוף גם כמחנכים, גם כהורים, למעט ולהגביל את הדברים הללו, בשביל שהילדים שלנו לא יתנתקו מן העולם, שיהיה להם את אותה ילדות שהייתה לנו, ילדות שמחה, ילדות מתקשרת, ולא ילדות שתקועה בתוך המכשיר. טוב, אז אני לא רוצה לדבר על הילדים, אני רוצה לדבר על ההורים. מי שקונה אייפון 6 זה לדעתי מעשה באמת שכל עניינו, או רוב עניינו, זה פשוט במחירים כאלה, לקנות מכשירים, שיש מכשירים שזולים בשוק באותה רמה רק בגלל המותג, אז ברור לי שזה בדיוק השורוף, זה הרצון להראות או זה. כשמכרו פה, התחילו למכור פה אייפון 6, נדמה לי איזה 30,000 אנשים רצו. אני כבר לא זוכר את המספרים כל כך, רצו לקנות, עמדו בתורים. אני לא מבין את זה, כאילו בכלל יש מכשירים מצוינים ב-1,100, אז הוא יקנה ב-3,500 בגלל שזה מותג. בגלל שזה מותג. זה לא נורמלי, זה לא שפוי, זה לא אמיתי, זה רע מאוד, זה בדיוק, על זה אני מדבר. שיהיה לך כדי שאחרים יראו שיש לך. זה לא נצרך. אותו דבר גם לגבי דברים אחרים. זה יכול להיות לגבי בגדים, שאנשים קונים בגדים בסכומי עתק. אותו דבר גם לגבי... הרב חיים, רק מה הורי אמור להגיד לילד שאומר, אבל לכולם יש? זו בעיה. אני חושב זה בעיה, לא כל הורי יכול לעמוד בזה. איך הוא מתמודד עם זה? בשביל זה הוא צריך להיות מחנך, הוא צריך לראות איך הוא דואג לדברים אחרים. אני רואה הרבה ילדים ואני פוגש הרבה נוער בכל מיני תחומים, ומה עושים הורים שיש להם ילד שהתחיל לעשן סמים, ואיך הם אומרים לו לא, או כן, או איך מטפלים בזה? שאלות לא פשוטות. זאת אומרת, בהחלט, אם מרגילים את הילד מגיל צעיר לקווים אדומים, ולזה שיש מצד אחד, כמו שהרב רונן אמר, דוגמה אישית, מצד שני יש הדרכה ברורה והילדים יודעים את הגבולות שלהם ואיך הם חיים, אז הם גם לא מרגישים מחסור, הם לא מרגישים שזה רע להם. הם מבינים שזה לא אמיתי, צריך גם כן להעמיד דברים בצורה ברורה, חותכת, אבל גם להסביר את הדברים כדי שזה יבוא מתוך הפנימיות. ואפשר לחנך, גם היום אפשר לחנך. אני מאוד מסכים, שומעים לילדים לא ושמים קווים, אז קשה להם, בסוף מקבלים את זה והם חיים עם זה והם מסתדרים, לא בלי טראומות ובלי צלקות, ולהפך. אני חושב שזה חשוב, יש ודאי הכל עניין של גיל, ויש הבדל בין גיל תיכון, ודאי אחרי תיכון,
אבל אנחנו, בהחלט יש מקום לשים קווים דומים ולהגיד לא. אני שמח שלכל החברים שלך או לכל החברות שלך יש, אבל לך לא יהיה מסיבות חינוכיות, כי אנחנו חושבים שזה יותר טוב לך בלי. ולפעמים קשה, אבל הילד מקבל את זה, בסוף הוא שמח. ילדים צריכים שיגידו להם גם לא. בתי הספר צריכים, זאת אומרת, המחנכים בבתי הספר צריכים לעזור להורים בנושא הזה, זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אנחנו אוסרים טלפונים, אנחנו אוסרים בר מצוות בבתי מלון, אנחנו אוסרים משהו מסוים שהוא לגמרי שייך לצרכנות לשמה ולאו דווקא לאירוע? האמת היא שאני מרגיש שהמורים מבועלים. הם מפחדים פחד מוות מההורים. מה ההורים יגידו? ההורים משגעים אותם. מה הם יכולים בכלל להוביל איזשהו מהלך? הם כל הזמן מוטרדים, כל הזמן מה המנהלת, איזה טלפונים היא תקבל, איזה הערות יהיה מההורים, איזה דברים יגיעו ממקומות אחרים, ואיזה מכתבים יכתבו עליהם. אני לא רואה את המורים היום בעמדת כוח כזו, לקבוע דברים מעין אלה. המורים יכולים לדבר קצת עם הילדים, להסביר להם בצורה, גם כן, לא לצאת נגד ההורים. התחושה שלי היא שהיום מערכת החינוך מאבדת את הכוח שלה, הכוח עובר למקומות אחרים, וזה לצערי הרב, כי פעם מורה היה מורה לחיים, היום ממעטים את הכוח, כי ההורים צריכים לדעת ללכת אחורה, גם אם המורה טועה, אבל יש לו סמכות, והוא אומר דברים, אז בסוף יצא מזה טוב, אבל אם ההורים כל הזמן משדרים לילדים שהמורים הם כלום, אז זה בסוף נשאר ככה. כאן חושב שבית ספר, אני מסכים שקשה לו מאוד להכתיב את מה שקורה מחוץ לכותלי בית הספר, אבל דומני שבתוך בית הספר זה בהחלט מאוד לגיטימי שבית ספר יבקש, וככה אני חושב שצריך להיות, כל ילד שמגיע עם מכשיר טלפון צריך להפקיד אותו אצל המורה או במזכירות כשהוא מגיע, סוף היום לקבל אותו בחזרה. כלומר, המצב שבו ילדים מסתובבים בבית הספר עם טלפון ובהפסקות מדברים ומשחקים וכולי, דומני שזה מצב שהוא לא תקין. וזה, אין שום סיבה שבית ספר לא ידרוש דבר כזה לגבי מה שקורה בתוך כותלי בית הספר. זה לא יעבור. ההורים לא יסכימו. אני לא, יכול להיות שזה קורה בבתי ספר באמת ששם המנהל חזק. אני לא מכיר את המציאות בתי הספר היסודיים ברעננה, אבל זה לא יעבור בכל הארץ, זה לא יעבור. כי ההורים רוצים להיות בקשר ישיר עם הילדים, הילד חייב לענות להם כל איזה חצי שעה על מנת שהם ידעו שהוא בסדר. זה לא כמו שפעם, היינו הולכים שבועיים מהבית, ההורה לא ידע מה קורה איתנו, לפעמים טוב שהוא לא ידע מה קורה איתנו. היום ההורים יודעים, כן, יש חבל קצר, שולטים בזה, ופשוט אני לא רואה בית ספר שמסוגל להגיד לילדים, הפלאפונים בתחילת היום מאוחסנים, בסוף היום אתם מקבלים אותם. אם במחנות הקיץ עושים את זה וילדים מפקידים את הטלפונים, מקבלים אותם לפני שבת, אין שום סיבה שזה לא יקרה בבית הספר. פה אני חושב שפה זה דבר שהוא, עם קצת רצון זה אפשרי, לאני יודעתי. אני חושבת על כל הדיון שהיה פה עכשיו, או על השיח שהיה פה עד עכשיו, והוא קצת פסימי, זאת אומרת, אין לנו פה, אתם אומרים, אנחנו לא יכולים להציב סטנדרטים, ואנחנו לא יכולים להציב נורמות לקהילות שלנו. אנחנו יכולים רק לחנך, אנחנו יכולים רק להגיד, גם המחנכים בבתי הספר לא באמת יכולים לעזור לנו, זה רק ההורה ומה שהוא מסוגל להגיד לילד שלו, ובעצם אנחנו נשארים באותו מצב, אנחנו בעצם מדברים על אותו מצב שהתחלנו איתו, שבו בעצם מי שיש לו כסף שם את כספו, ומי שאין לו כסף צריך או להתיישר לפי הקו, ולקחת את ההלוואות, ולקחת את כל מה שצריך כדי להתיישר לפי הקו, או ללכת אחורה ולנסות להיות איש חזק יותר. וזו הסתכלות שמהצד שלי נראית קצת פסימית, זאת אומרת, אין לנו באמת הרבה מה לעשות, אנחנו מבזבזים את כספנו, לא מבזבזים את כספנו, אבל מוציאים את כספנו. אם תהיה מחאה חברתית, אנחנו, בוא לא ניכנס לזה שוב, אנחנו בוא ננסה להישאר עוד ברמות הקהילות שלנו, אבל אין לנו פה בעצם איזושהי אמירה שקהילה באמת יכולה לייצר איזשהו שינוי בכל התחום של, או שתתקנו אותי, שיכולה הקהילה ורב הקהילה לייצר איזשהו שינוי באמירה הצרכנית. אני לא מסכים איתך לגבי הראייה הפסימית, השאלה שוב, איך מגיעים לזה? השאלה היא הדרך, הטקטיקה. אנחנו נמצאים היום בעולם שבו אין פתרונות קסם.
אגב, לכל סוגיה, לכל אתגר, יש הרבה מאוד אתגרים שאנחנו מתמודדים איתם. אין אתגר שמישהו יכול לבוא ולהגיד, הנה, יש לי את הפתרון, ועכשיו, תוך חצי שנה, הכל נפטר. זה תהליכים, אנחנו מדברים על תהליכים. יש חברה שחיה על פי סטנדרטים מסוימים, זה עובדה. אנחנו רוצים לתקן את החברה, להפוך אותה לחברה יותר ערכית, חברה יותר שוויונית, חברה יותר מתחשבת, חברה פחות אליטיסטית, נכון? זה דבר, זה עבודה, זה פעילות, אבל זה, אין פה קיצורי דרך. זה עבודה יומיומית. אני חושב שמה שדיברנו, וזה המסר שלנו, יש בהחלט למה לקוות, אבל צריך להבין שזה לא פתרון קסם, זה לא פתרון של רגע, זה תהליך, זה חינוך. ואם כולנו נתגייס למלאכה הזאת, כלומר, לא רק, אם נתגייס כולנו כחברה, גם הורים, כי כל הורה בסוף הוא מחנך, הוא רב, וכל אימא היא רבנית, אנחנו יכולים בהחלט בתהליך להגיע פה למצב טוב יותר של החברה, של הקהילה. אני חושב שלפחות המסר שאני ניסיתי להעביר, שזה לא, זה לא יבוא לא על ידי הכתבת סטנדרטים ולא על ידי קביעת חוקים, כי זה פשוט לא עובד. זה כן יעבוד על ידי חינוך, על ידי עצמה, על ידי דוגמה אישית, על ידי ערכים, חיים של משמעות, וזה דברים שאנחנו מסוגלים לעשות. ואני בהחלט רואה, אני אופטימי לגבי הדברים הללו, אני כן רואה חברה, בסופו של, אם אני מסתכל כן על התמונה הגדולה, חברה שמחפשת יותר ערכים, חברה שמחפשת יותר זהות יהודית, חברה שמחפשת יותר חיבור עם כל החומרניות שיש בחברה, הרבה יותר ממה שהיה בעבר בכלל החברה הישראלית. יש שם חיפוש, יש חיפוש שלום, חיפוש של משמעות, ואני חושב שאנחנו צריכים לעבוד על תהליכים, לא על פתרון של זבנג וגמרנו, זה כבר לא עובד. פעם זה עובד ככה, היו עושים תקנות ומתקנים תקנות, ובזה נגמר הסיפור. אנחנו בדור אחר, זה לא עובד ככה, זה דור שהדברים עובדים בתהליכים, בחינוך, וצריכים להסתכל לטווח הרחוק. ואני מאוד אופטימי, אני פשוט, לא, הדרך שאולי קיווית שבה הדברים ייפתרו, אני לא מאמין שהם יכולים להיפטר. אני כן מאמין שדברים יכולים להיות הרבה יותר טובים בדרך אחרת. בהחלט, אי אפשר להגיד פסימי, אבל בהחלט יש תהליכים. יש תסיסה בחברה, נגיד במגזר. המגזר הוא תוסס מאוד לכל הכיוונים, אתם גם כן שותפים שם לחלק מהתסיסה הזאת. אם זה לכיוון שמוגדר כביכול ליברלי יותר או לייט יותר, לכיוון אחר, תורני, חרדליסטי, כל מיני, כל אחד לפי הביטויים שלו. יש אגב באמצע את המיינסטרים שהוא לא לייט והוא לא חרדלי, אלא ציבור דתי מתון. אני לא לגמרי זה. אני חושב שזה מרבית הציבור הדתי, לא הלייט הליברל וגם לא החרדל. אבל זה נושא לדיון אחר. אבל גם בזה יש תהליכים, כי זה ספקטרום, אני מסכים הרב רונן, אני גם חושב שרוב הרבנים זה הרוב הדומם. רוב הרבנים הם נמצאים במיינסטרים, אבל מעבר לזה שאני חושב שזה תהליכים של שינויים דמוגרפיים גם בחברה הישראלית כולה, שינויים של ערכים שלוקח זמן לשנות אותם, כי יש כאן כוחות גדולים מאוד שמנסים למנוע מהדבר. אני לא חושב שזה מצטמצם גם רק לתרבות של צריכה. זה חלק מהעניין, זה ממשיך דרך תרבות של משפט, מה הם ערכי המשפט, והיום היה ויכוח גדול מאוד, שממש מערכת המשפט עמדה ברגליים האחוריות, כולל היועץ המשפטי, נגד תפיסת עולם אחרת. אני נמצא במרכז של איזושהי קלחת אחרת, של נושא של יום ההצדעה לפצועי צה"ל שאנחנו יוזמים, ופתאום בית ספר או שניים בתל אביב אומרים, מה פתאום, מלמדים את הילדים שלנו על הקרבה, על פצועים, עוד מעט יגידו לנו להיות אמהות שכולות ואמירות כאלה חריפות, שתנו לילדים לגדול, שלא יוטרדו ממנעמי החיים, כשאנחנו מדברים על ערכי הגנה, על טרומפלדור, על דברים האלה, אז השאלה מהו השיח הציבורי. והשיח הציבורי צריך להיות במקום אחר. בגשמיות, בחומריות משתמשים, יש תהליך, אני חושב שיש התקדמות לכיוון. אני לא פסימי. במיוחד בזמן האחרון אני הרבה פחות פסימי, כי יש לנו אנשים שיודעים לדבר על זה, לא נזכיר כאן את שמותיהם, אבל הם יודעים איך להסביר את הדברים, והתהליך כולו בסופו של דבר יצטרך להתברר. יש בחברה הדתית כאלה שהולכים לכיוון נהנתני, יש כאלה ולאו דווקא זה נגזרת לכמה הם לומדים תורה בלבד,
ויש כאלה שהולכים למקום אחר. בסופו של יום אני חושב שהניצחון יהיה של הפשטות, היושר, האמת, אין ברירה, זה חייב להיות. אני רוצה להודות לכם על הערב. אם יש לכם מסר אחרון ככה להורים, בעיקר להורים, בעיקר לאנשים שבעצם שואלים את השאלות האלה, אני אשמח. אוקיי. שני דברים. דבר ראשון, לא לפחד לתת מסגרת, להגיד לא. ילדים צריכים שיגידו להם לא, ודווקא כשנותנים את המסגרת, בסוף הם מרגישים הרבה יותר בטוח. למשל, למה הדבר דומה? אדם שהולך על הקומה העליונה של מגדלי עזריאלי. אם אין שם גדר, הוא לא מסוגל לזוז, הוא מרגיש מפוחד, וברגע שיש גדר, מרגישים ביטחון. אנחנו לפעמים מפחדים להגיד לילדים שלנו לא, במיוחד בדברים הללו, וגם אם לכל החבר'ה יש, לא צריך לפחד להגיד לא. אז נכון שהילד קצת כועס ומתמרמר, בסוף, בטווח הארוך הוא הרבה יותר מאושר. זה דבר ראשון, והדבר השני זה דוגמה אישית. שני הדברים הללו, גבולות ודוגמה אישית, זה משהו שכל אחד מאיתנו יכול לעשות בבית, ובסופו של דבר אלה הדברים שיותר מכל אמצעי אחר משפיעים ומכוונים את הילדים שלנו לכיוון נכון יותר. דווקא בדור כל כך מבלבל עם תרבות שיש בה הרבה נהנתנות, הרבה צריכה, הרבה חומרניות, הרבה פוסט, הדברים הללו מסוגלים לתת כיוון ודרך. אני רוצה לתת כלי נוסף שאני חושב שהוא מאוד חשוב, ואם אנחנו בדור הסלפיש, אז אנחנו צריכים להפך. אני חושב שצריך ללמד את הילדים להיות בית של חסד. אם אתה בית של חסד שנותן, שעוזר לאחרים, שמסיר את הגבולות, שאכפת לך מאחרים, נותן גם מכספך, גם מהונך וגם מעונך, ועוזר מי שאין לו הון, שייתן מעונו, מכוחו, ואם זה בית של חסד... בית של שליחות. כן, בית שנותן, ולא רק יש לו איזה שעה שבועית של עכשיו אני יש לי שעת חסד ואני עושה חסד וכל שאר הזמן לא עושה, אז הכלי הזה הוא באמת תרופה מאוד גדולה לא להגיע לסלפיש אלא להגיע דווקא לחיים אחרים שאפשר להשתמש בכלים החומריים ולחיות במקום אחר. הרב רונן נויברט, הרב חיים רטינג, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב.